היי לכולם, כאן עוזי מדיגיטל סולושנס, ובסרטון הבא אנחנו הולכים לקבל הצצה לקמפיינים ממומנים בפייסבוק. ומה שרציתי להראות לכם בסרטון הבא זה באמת קודם כל את מה שנקרא את מאחורי הקלעים, ואז באמת את התוצר הסופי. אוקיי? אז אם אנחנו מדברים על מאחורי הקלעים בקמפיינים ממומנים, אחד הדברים הראשונים כשאנחנו מתחילים פעילות עם לקוח חדש, מעבר לחיבורים הטכניים, לגישה לדף העסקי וכולי, נושא האפיון קהל היעד, וכאן זה באמת משתנה. זאת אומרת, יש תחומים שאתם תראו שיחסית אין הרבה עבודה על האפיון, כמו הלקוח הזה כאן, סושי אבניו בחיפה, ויש לקוחות שהם קצת יותר מורכבים מבחינת הקהל, יכול להיות שגם התקציב הוא גדול יותר, ואז אנחנו נחליט לחלק לקהל 1, 2 ו-3, קהלים שהם שונים. בעצם הדבר הזה אחרי זה הופך לתוכנית עבודה מבחינתנו שמתורגמת לקמפיינים בפייסבוק. אז בואו נראה בעצם איך זה קורה. קודם כל, זה קובץ האפיון הסטנדרטי שלנו, אנחנו מתאימים אותו כמובן ללקוחות, כאן בכוונה השארתי את כל האופציות, חלק ריקות, תכף אני אסביר גם למה. אבל קודם כל הקובץ הזה הוא בנוסף לשיחה עם הלקוח, אנחנו בדרך כלל עוברים על הקובץ הזה ביחד עם הלקוח, או בפגישה פרונטלית או במפגש זום, ובאמת רוצים לקבל ממנו כמה שיותר פרטים, כמה שיותר מידע, כדי א', להכיר את העסק שלו, ב', להכיר את הלקוח, וג', לחדד את המסרים כמה שיותר. כלומר, אנחנו לא מתחילים לעבוד על טקסטים למודעות, לא מתחילים לעבוד על גרפיקות, על תמונות, סרטונים וכולי, לפני שעושים את האפיון הזה. אוקיי? אז ככה, קודם כל האפיון הזה הוא באמת מחולק, הוא לא רק על קהל היעד, אבל בעיקר, אם אנחנו מדברים על מגדר, האם מדובר במוצר או שירות שמתאים רק לגברים או רק לנשים, כנ"ל מבחינת גילאים, האם זה משהו שמתאים רק לגילאים המבוגרים יותר, או דווקא לצעירים יותר. אנחנו באופן אישי תמיד ממליצים להתחיל יחסית רחב, כמובן שהלקוח שלכם מכיר את העסק שלו הכי טוב, אז הדבר הזה חייב להיות בהתייעצות איתו, להתחיל קצת יותר רחב ולאט לאט לצמצם לפי הביצועים. אוקיי? מגזרים. עכשיו, למה המגזרים מופיעים פה? א', כי לכל מגזר באמת יש את תחומי העניין שלו, וב', לנו יותר קל לפעמים לאפיין, אם אנחנו מדברים למשל על מגזר ערבי. הרבה פעמים אנחנו עושים קמפיינים שממוקדים ספציפית למגזר הערבי, ויש לנו רשימה של ערים שאנחנו מטרגטים בהתאם. אוקיי? או שוללים, אם למשל זה מוצר שהוא פחות מתאים לאוכלוסייה הערבית או לאוכלוסייה החרדית, או לפי אזור, תכף נדבר גם על הגיאוגרפיה, אז אנחנו יודעים לשלול אותם בתוך הקמפיינים, תכף נראה את זה. עכשיו, לגבי עניין גיאוגרפי, גם כאן עדיף תמיד להגביל איזשהם גבולות גזרה, גבול גזרה צפוני, גבול גזרה דרומי בארץ, בעצם לאן אנחנו רוצים להגיע מבחינת החשיפה, לאיזה קהלים. תכף אני אראה את זה ואתם תבינו למה זה גם משהו שהוא קצת בעייתי, פרמטר שהוא לא מדויק ב-100%. כמובן יש כאן גם תקציב, מטרה, בידול עסקי ועוד ועוד דברים שאנחנו נעבור עליהם, לא בהכרח עכשיו אלא גם בסרטונים אחרים שממוקדים ספציפית על הדברים שנמצאים כאן. עכשיו, למה אנחנו צריכים את כל זה? שוב אני אומר, גם כדי להכיר את הלקוח שלנו, וגם כדי להפיק את המוצר הטוב ביותר, שזה הקמפיין הממומן. אוקיי? אז ככה נראה קובץ האקסל, שקיבלנו, שיצרנו ביחד עם הלקוחה. למה באמת אין פה הרבה פיצולים ואין פה הרבה קהלים? כי מדובר בסושי. מי לא אוהב סושי? בינינו, בואו, זה אוכל. אוקיי? אז מן הסתם בתחומי עניין, תכף תראו שכן הגדרנו סושי, אוכל, הזמנה, מסעדות וכולי, אבל מאוד קשה להגדיר האם זה גברים, האם זה נשים, האם זה צעירים יותר, האם זה מבוגרים יותר, אין. באמת שמתחילים רחב ולאט לאט רואים באמת למי המודעות פונות יותר, למי אנחנו מצליחים לקלוע יותר. אז ככה זה נראה מאחורי הקלעים, יש לנו כאן באמת את הקהל, בואו ניכנס לעריכה שלו. שוב, זה קהל שהוא לא מורכב מדי, שימו לב, יש לנו כאן את האזורים, מדובר בסושי בחיפה. אני בכוונה הולך עכשיו לתצוגת המפה, שימו לב, אנחנו תמיד ממליצים, לא רק להגדיר מה כן,
שבמקרה הזה זה חיפה, נשר וטירת הכרמל, מבחינת הגעה של משלוחים וכולי. לא רק מה כן, אלא גם מה לא. אנחנו תמיד מעדיפים גם לשלול. לפייסבוק יש סטיות, אין מה לעשות, סטיות מבחינת, במיוחד מבחינת מיקום גיאוגרפי. מתבססים לפעמים על GPS, לפעמים על מה שהוגדר בפייסבוק. לצורך העניין, אני עכשיו מגדיר שאני גר בתל אביב, בסדר? לצורך העניין. ואחרי כמה שנים עברתי דירה, אבל לא התקנתי את זה בפייסבוק, אז מבחינת פייסבוק אני גר בתל אביב, אוקיי? ולכן זה נתון שהוא באמת בעייתי, וצריך לשחק איתו. אם אתם רואים שהקהל שלכם הוא קטן מדי, יש לכם פה את צפי הקהל בצד שמאל, זה אחלה צפי אגב, לרוב התקציבים, אחלה צפי, 130 עד 153 אלף. אם אתם רואים שזה מצומצם מדי, תרחיבו קצת את המיקומים, תסירו את השלילה קצת כדי לפתוח, כדי לייצר עוד אופציות. אוקיי? יפה. אז זה מהבחינה הזאת. גילאים בגדול, זה יכול להיות גם עד 65 פלוס. צמצמנו לאט לאט אחרי השבוע הראשון שראינו שהוא באמת מדבר לקהל הצעיר יותר. עכשיו, למה זה קורה? כי אנחנו הולכים כאן על קונספט מסוים עם הלקוח הזה. אוקיי? לא רק עם הלקוח הזה, באופן כללי עם לקוחות מתחום המסעדנות, קולינריה, הולכים לפי אירועים. זה נכון לפיצות, להמבורגרים, לסושי, לכל סוג של מזון שתזמינו מבחוץ, או לאיסוף עצמי או למשלוח. זה קלאסי, להזמין אוכל, לראות האח הגדול, לראות כדורגל, אוקיי, לראות מרוץ למיליון, הישרדות, לא משנה, כל תוכנית כזו או אחרת, נטפליקס, ולכן הקונספט של המודעות הוא גם ידבר יותר לשפה צעירה יותר. ולכן באמת יש כאן את קבוצת הגילאים הזו. והנה תחומי עניין, ארוחת צהריים, הסעדה, אל תיכנסו באמת למינוח המדויק, כי בסופו של דבר זה תרגום מאנגלית, אז הוא לא תמיד מדויק. מטבח, ארוחה, מאכלי ים, מתקשר קצת לסושי, כמובן סושי, ארוחת ערב או מסעדות, בסוגריים מסעדה. אוקיי, אז בעצם לקחנו את קובץ האפיון שתרגמנו מול הלקוח, עשינו את זה איתו בלייב, ומשם אנחנו עוברים להקמה של הקמפיין, להקמה של ההגדרות. אנחנו לא נעבור כאן על כל ההגדרות, רציתי רק להראות לכם את הקהל. אוקיי? אחרי שעשינו את הדבר הזה, אפשר לעבור לשלב הבא. מה השלב הבא? יצירת גרפיקות וטקסטים במקביל. בואו נלחץ כאן על ה-X, נעבור יש לנו כאן גם תמונות וגם סרטונים. בואו נעבור לתמונה 2 לצורך העניין. אוקיי. אפשר לראות כאן תצוגות מקדימות. הנה. יפה. ככה אני יכול לראות תצוגה מקדימה, איך המודעה נראית בכל מיקום, בפיד, בסטורי, באוסף חדשות, בכל מיני מיקומים, ואנחנו בעצם צריכים להגדיר, עדיף, 2 גדלים, לוודא שאנחנו לא נחתכים בסטורי, או שאנחנו לא רחבים מדי. באמת צריך להשתמש, אני מאוד ממליץ להשתמש בתצוגה מקדימה המתקדמת, כדי לראות איך אתם נראים בחשיפות שלכם. הרבה פעמים אני רואה מודעה שנחתכת, טקסט עולה על תמונה וכולי. אוקיי, אז ככה זה נראה. עכשיו, אלה הגרפיקות. פה באמת לא היה יותר מדי, מדברים פה על קומבינציה, כמובן שזה בקטן, הגולש רואה את זה קצת יותר גדול, ואז הוא יכול באמת לראות את הפרטים שבפנים. אוקיי, בואו רגע, שנייה אני לחץ כאן. הנה, אני כאן את נושא הטקסט. תראו, טקסט של סושי, לא צריך לשבור יותר מדי את הראש, בואו נהיה אמיתיים. אפשר לייצר עוד וריאציות, ואז באמת שכל פעם פייסבוק יציג וריאציה אחרת כדי לראות מה עובד יותר טוב, אבל אין פה יותר מדי, אוקיי? באמת, בתחום הזה לא צריך יותר מדי לשחק גם עם ההגדרות. תדעו שיש לכם את האופציה. אוקיי? אז ככה זה עובד, זה התהליך. אני חוזר רגע על השלבים. קיבלתם לקוח חדש, חתמתם איתו על חוזה, הוא עברה מקדמה, חשבונית, מה שסיכמתם מולו, קובעים פגישת זום. במהלך פגישת הזום אתם מקבלים ממנו את כל הפרטים הטכניים, פרטי גישה לפייסבוק, לדף העסקי כמובן, לאינסטגרם, חיבור של כרטיס אשראי לקמפיינים הממומנים, הגדרה של חשבוניות לפי הפרטים של הלקוח וכולי, כל הבירוקרטיה בעצם. סיימנו עם הדבר הזה, עוברים איתו על קובץ הדגשים שמופיע כאן, קובץ האפיון, מכירים את העסק, מקבלים ממנו את כל המידע ומתרגמים את כל הדבר הזה
לסדרת המודעות בעצם, בתוך הקמפיין. אוקיי, מגדירים את סוג הקמפיין, מגדירים את הקהל, ואז מתחילים לעבוד על גרפיקות, שזה התמונות שאתם רואים כאן, וסרטונים, ועוד דברים שמופיעים כאן, שעברו עריכה כזו או אחרת, ומאשרים מול הלקוח. זאת אומרת, אתם לא על דעת עצמכם, ברוב המקרים הלקוח ירצה לאשר לפני שזה עולה לאוויר. אנחנו לרוב שולחים בין 5 ל-7 אופציות של טקסטים שונים, הנה כאן יש כמה אופציות, ובין 2, 3, 5, תלוי באמת בתקציב, תלוי במספר הקהלים, של גרפיקות שונות, של תמונות שונות, בסגנונות שונים, להציג את הדברים בצורה קצת אחרת, ולאשר מול הלקוח. בסופו של דבר, הוא זה שמחליט. אוקיי? יכול להיות שזה יתאים לכם, יכול להיות שלא, יש לקוחות שהם יותר קלים, משתפי פעולה, ויש לקוחות שחייבים שזה יהיה בדרך שלהם, זה קצת יותר קשה, צריך קצת לנשוך שפתיים ולראות איך מתמודדים עם זה, כל מקרה לגופו. אבל בסופו של דבר, אתם אנשי המקצוע, אתם יוצרים, אתם מציעים. הלקוח יחליט האם לאשר או לא. יכול להיות שזה גם לא יתאים, לא הולכים לסבב תיקונים נוסף, מה שהגדרתם מולו בהסכם ההתקשרות. זהו. תמשיכו לעקוב, אנחנו נמשיך לייצר סרטונים כאלה מזוויות שונות, יש לנו גם סרטון לפחות אחד, אם אני לא טועה יש אפילו כמה, שהם הרבה יותר ארוכים ומקיפים על כל נושא הקמפיינים הממומנים בפייסבוק ואינסטגרם. תמשיכו לעקוב.